בשעה טובה ומוצלחת אנחנו מתחילים את נושא ו' קצת על דיני נזיקים, בעיקר זהירות מפגיעה בממון הזולת ולשים לב איך להתנהג במרחב הציבורי. אומר הרמב"ם בספר המצוות, מצוות עשה ריש ו', שציוונו לאהוב קצתנו את קצתנו כמו שנאהב את עצמנו, ושתהיה חמלתי ואהבתי לאחי כחמלתי ואהבתי לעצמי בממונו ובגופו. זאת אומרת, אחד מהדאגות שלנו של ואהבת לרעך כמוך זה גם לדאוג לרכוש של האחר, לגוף של האחר, ומזה נובע כל דיני הנזיקים. וכל מה שברשותו או ירצה אותו, וכל מה שארצה לעצמי ירצה לו כמוהו, וכל מה שאסנה לעצמי או למי שידבק בי אסנה לא כמוהו, והוא אמרו יתעלה, כן, כמו שכתוב בתורה, ואהבת לרעך כמוך. אז אנחנו צריכים לשמור על רכוש הזולת ולהתייחס לרכוש שלו, לרצונות שלו, לשאיפות שלו, כמו שאנחנו רוצים שיעשו לנו, כמו שאנחנו מתייחסים לעצמנו. ספר החינוך, מצווה רמ"ג, אומר לאהוב כל אחד מישראל אהבת נפש, כלומר שנחמול על ישראל ועל ממונו, כמו שאדם חומל על עצמו וממונו. בעצם העומק שבעומקים שהממון של האדם הוא המשך האישיות שלו. אז אנחנו צריכים, אי אפשר להגיד טוב, זה רק כסף, זה רק נזק כלכלי, אלא אנחנו צריכים להיזהר בזה מאוד, בממון של האחר. כמו שאנחנו רוצים להיזהר וחומלים על עצמנו ועל ממוננו. שנאמר ואהבת לרעך כמוך, ואמרו זיכרונם לברכה, דעליך שני, לחברך לא תעביד. כן, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. ואמרו בספרי, כן, מדרש הלכה, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. כן, על הפסוק הזה, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. כלומר שהרבה מצוות בתורה תלויים בכך, שאוהב חברו כנפשו, אז הוא לא יגנוב ממנו, לא ינף את אשתו, לא יונהו בממון, לא ירמה אותו, ולא יצר אותו, לא יונהו, לא יעשה לו עונת דברים, לא יצר אותו בדברים, ולא ישיג גבולו, כן, לא יגנוב ממנו קצת השטח של השדה שלו, או בכל תחום אחר של פרנסה או עניין שהוא מתעסק איתו, אז הוא לא ירד לחייו, ירד לאומנותו, ולא יזיק לו בשום צד. כן, הוא לא, מי שאוהב את החבר שלו, אז זה כלל גדול בתורה, הוא נמנע ולא יעשה הרבה דברים. וכן, כמה מצוות אחרות תלויות בזה, ידוע הדבר לכל בן דעת, כן, הגיוני. הרב קוק במוסר אביך אומר ככה, אהבה צריכה להיות מלאה בלב לכל, אהבת כל המעשים, כן, כל הברואים היא קודמת לכל, כן, צריכים לאהוב כל דבר ודבר, כל דבר שנברא פה בעולם הזה, כל חיה, כל יצור, צריכים לאהוב אותו. אחר כך אהבת כל האדם, כן, אנחנו אוהבים את כל האנשים שבעולם, אחריה אהבת ישראל שהיא כוללת הכל, כן, למה? שעתידים ישראל לתקן את כל המעשים כולם. עם ישראל הם כהני קודש של כל העולם, ואנחנו באנו לתקן את כל העולם. וכל האהבות אלה הם אהבות מעשיות, כן, לא סתם לאהוב אותם בלב, אלא מה זה לאהוב אותם? לחשוב באמת לאהוב אותם, לעשות להם טובה ולגרום להם מילוי, כן, לחשוב איך אפשר להיטיב איתם, איך אפשר לשפר ולעלות ולהיטיב את מצבם. בתוספות בבבא קמא הם קבעו קו עיקרי, יותר יש לאדם להיזהר עצמו שלא יזיק אחרים מי שלא יוזק. כן, אתה צריך לשים לב טוב טוב שאתה לא מזיק לאחרים בהתנהגות שלך, ולא כל הזמן לחשוש שלא ייגרם לך נזק. זה כבר אתה תעשה באופן טבעי, אבל עיקר תשים לב שלא תזיק לאחרים. אז אנחנו מתחילים את המשניות של בבא קמא בפרק ג' משנה א'. המניח את הכד ברשות הרבים, ובא אחר ונתקל בה ושברה, פטור. כן, מישהו שם את הכד באמצע השביל, ומישהו אחר נתקל בכד הזה, אז הוא פטור. למה? כי יש כלל ברזל, אין דרך בני אדם להתבונן בדרכים. מותר להם ללכת וקצת לרחף, והם לא חייבים לעיין טוב בדרך. כן, זה התירוץ בסופו של דבר שהתקבל בגמרא. ואם הוא זק בה, כן, זאת אומרת, ואם מי שנתקל קרא לו נזק מכך, בעל החבית חייב בנזקו. כן, אפילו אם הוא בעל החבית אומר, אני הפקרתי את זה שם, זה כבר לא שלי, אלא זה כמו נזק של בור, שעשו את זה כאילו זה שלך בכל מקרה. אין לך רשות לעשות את זה שם.
עכשיו, מישהו הולך לו עם כד, נשברה כדו ברשות הרבים, והיה בזה מים, והוחלק אחד במים, או שלקה בחרסיה, כן, מישהו נזק בגלל המים שנשפכו שם, או שהוא נזק בגלל החרסים, חייב, אז בעל הכד חייב. רבי יהודה אומר, במתכוון חייב, באינו מתכוון פטור. מה זאת אומרת? במתכוון, אם בעל הכד מתכוון והוא רוצה עדיין כן להרוויח את החרסים ואת המים, אז הוא חייב, כי זה דומה כמו נזק של בור שהוא מזיק, אבל אם הגמרא פה מעמידה זה שהוא אנוס, נשבר, אין מה לעשות, הוא לא התכוון לזכות, הוא לא רוצה לזכות במים או בחרסים האלה, אז הוא פטור, כי זה כבר לא אחריותו, אנוס שזה קרה, נשבר לו בלי כוונה שלו. כן, צריכים לציין שתנא קמא בעצם יחלוק על רבי יהודה, והוא יגיד שגם אם אתה לא מתכוון לזכות, אין מה לעשות, אתה לא יכול להפקיר את הנכסים שלך ולהגיד, טוב, זה לא שלי, אני לא רוצה לזכות בחרסים האלה או במים האלה שנשפכו, אם אתה יכול איכשהו להציל מזה משהו, אתה בכל מקרה חייב, התורה חייבה אותך גם אם אתה מנסה להפקיר את הנכסים שלך, האחריות שלך, לא להשאיר נזקים ברשות הרבים. עד כאן משנה א'. רק נציין קטע קצר מהגמרא, איך הם מפרשים את זה, על המשפט הראשון, כן, למה בעצם מי שמניע את הכד ברשות הרבים ואחר בא ונתקל בהושברה פטור. אז הגמרא מקשה, רגע, המאי פטור? היא באה אלי לעיוני, ומזה לא היה צריך לעיין בדרך, להסתכל טוב, ואז ללכת. אז אמרי דבי רב משמי רב, כן, אמרו משמו של רב, בבית המדרש לו, בממלא רשות הרבים כולה חביות. זאת אומרת, מישהו בכוונה מילא את הכל חביות, אז אין לך, לא יעזור לך שאתה מסתכל, אין לך איך ללכת, אתה יכול כאילו להתקע בזה בכוונה ולשבור את זה, ואתה לא חייב על זה. אלא מי שהניח את זה שם חייב. שמואל אמר, מביא תירוץ אחר, באפלה שלנו, גם אם אתה לא יכול להסתכל, הדרך לא מוארת, הדרך חשוכה, אין מה לעשות, נטלת בעיה שלו. אמר לרבא לרבשי, אחי אמרי במערבה, משמי דרבולה, כך אמרו בארץ ישראל משמו של אולה, אולה אחד מהאמוראים שהיה משוטט בין בבל לארץ ישראל, אחד מהנחותי, לפי שאין דרכם של בני אדם להתבונן בדרכים. זאת אומרת, לא משנה כל התירוצים, עדיין הוא חייב, כי אתה לא חייב לשים לב טוב טוב בדרך איפה אתה דורך, כן? אתה לא חייב להתבונן בדרך איפה אתה הולך, ומי שמניח שם כד זה אחריותו. עד כאן משנה א'. משנה ב', השופך מים ברשות הרבים והוא זק בהם אחר, חייב בנזקו. זאת אומרת, הוא מוציא מים מהרשות שלו לרשות אחרת, לרשות הרבים, מישהו נזק בהם, אז הוא חייב בנזקו. ברטינור אומר, פרשנים אומרים, אפילו שהוא עשה את זה ברשות, למשל זה בימות הגשמים, שיש היתר כללי ככה, היה נהוג מותר לשפוך מים ברשות הרבים, אפילו אם כך, אם מישהו הוזק בזה, אז הוא חייב בנזקו. המצניע את הקוץ ואת הזכוכית, מישהו שם אותם ברשות הרבים ולא קבר את זה כמו שצריך, אנחנו נראה כמה צריכים לקבור את זה. והגודר את גדרו בקוצים, הוא עשה גדר קוצים בינו לבין רשות הרבים, והוא לא צמצם לתוך השטח שלו, אלא הוא הוציא את הקוצים האלה החוצה, וגדר או גדר שנפלה לרשות הרבים, לתוך השטח של רשות הרבים והוזקו בהם אחרים, כל המקרים האלה של מישהו של המקרים שמנינו לאחרונה, אז הוא חייב בנזקם, כי זה אחריות שלו. בגמרא, תנו רבן מביאים ברייתא, חסידים הראשונים היו מצניעים קוציהם וזכוכיותיהם בתוך שדותיהם ומעמיקים להם ג' טפחים כדי שלא יעקבם אחרי שעה. זאת אומרת, לא זורקים את זה החוצה, אלא בתוך השדה היו חופרים בור, ושם שמים את הקוצים החזקים ואת השברי זכוכית, מתחת לג' טפחים, יותר עמוק מאשר 3 טפחים, בשביל שלא יפריע להם לאיבוד של השדה הרגיל. רב ששת, שדילה בנור, היה שורף את זה באש, את הקוצים, רב שדילה בדגלת, היה זורק אותם בנהר החידקל. אמר רב יהודה, היימן דווי לב וחסידה, מי שרוצה לנהוג בחסידות, כן, שלא, אז עיקר העיקרים, לקיים מילי דנזיקין. זאת אומרת, הוא רוצה להיות חסיד, שיקפיד טוב טוב על הרכוש שלו ועל הרכוש של אחרים, כן, יתחזק ויהיה חסיד בענייני נזיקים. רבא אמר, מילי דאבות, כן, את העניינים של מסכת אבות, ענייני המוסר ודרך ארץ, ואמר לי, ויש עוד דעה שאומרת, מילי דברכות. המרשה,
אומר כך, חסיד נאמר על מי שעושה מעשיו על צד היותר טוב, כן, מישהו שהוא לוקח עוד צעד אחד יותר טוב מאחרים. ולפי שיש לאדם במעשיו הטובות, ג' חלקים, כן, אפשר לחלק את כן, אז יש שלושה, אפשר לחלק את המעשים שלו לשלושה קטגוריות, שלושה חלקים. דהיינו טוב לשמיים, כן, בין אדם לבין הקדוש ברוך הוא, טוב לבריות, בין אדם לבין חבריו, וטוב לעצמו, בינו לבינו, כן? כאמר רבי יהודה, אז רבי יהודה אומר, מאי דווי למעבר חסידה לקיים מילי נזיקין, דנזיקין, דאז יכול לתקן מעשיו שהוא יהיה טוב לבריות, כן? בין אדם לחברו. רב אמר, לקיים מילי דאבות, דאז לתקן מעשיו שיהיה טוב לעצמו במידות, כן? הוא צריך להיות עם מוסר ומידות טובות. ואמרי לב, ויש כאלה שאמרו, לקיים מילי דברכות, דאז יתוקן שיהיה טוב לשמיים. וכל אחד מהני אמוראי נקט כל אחד מהני ג' מיני חילוקים במעשים טובים של אדם. זאת אומרת, כל אחד מהאמוראים הצביע על חלק אחר, איך האדם שרוצה להיות חסיד צריך לתק חלק הזה, או את החלק הזה, או את החלק הזה.